אני הפיל המושלם. זה חיקוי מצוין של פיל. יש בו המהות הפנימית של... רגע, מי אתם בכלל? זו חברתי סלס, ואני בבר, מלך הפילים. מלך? אתה מלך הפילים? שמעתם את זה, חבר'ה? יש לידינו מלך. השתתפו למלך בבר! זפיר הקוף, לשירותך, האציל. נעים מאוד, זפיר. אז, מה מלך נחמד כמוך עושה במקום כזה? אני מחפש מישהו. אז, טוב שמצאת אותי. כלומר, לשני ילדים טובים כמוכם אין כאן סיכוי. אם לא שמתם לב, זה ממש ג'ונגל. צריך ללמוד את הכללים, ולא לשבור את הכלים. הג'ונגל הוא מקום מפחיד. אתם זקוקים פה לידיד. אולי בחוץ היית מלך, אך כאן כולם שווים בערך. אין ערבות או ביטחונות, מותר להמר, אך לא לטעות. אם לא תדעו לזכות, תגיעו לא רחוק, עודה ולא אבוש, אין כמוני הקופץ בראש! כל קופיקו שבג'ונגל גלום, כל קופיקו שבג'ונגל שר, כל פיצה הכל עלה בשמש, הם יודעים שהוא עולם משמר. כל נחש וכל תנין יודע שכדאי מאוד להיות זהיר, כי בעוד שעה אולי עוד רגע הוא ימצא כמו מפני זפיר. רק אל תראה שאתה פוחד, כך אני עושה וזה עובד. אני מקשיב באלף אוזניים, והם עודים לי במחיאות כפיים. אם לא תדעו לזכות, תגיעו לא רחוק, עודה ולא אבוש, אין כמוני הקופץ בראש. כל קופיקו שבג'ונגל גלום, כל קופיקו שבג'ונגל שר, כל טיפה על כל עלה בשמש, הם יודעים שהוא עליו משמר. כל נחש וכל תנין יודע שכדאי מאוד להיות זהיר, כי בעוד שעה אולי עוד רגע הוא ימצא כמו מקרי זפיר. כל מה שרק ארצה אני פשוט עושה, עודה ולא אבוש, אין כמוני הקופץ בראש. מעל כל אין כובוש, אין כמוני הקופץ בראש. וואו, מה קרה? זפיר, זפיר, אתה בסדר? ברור שאני בסדר. מה יכול לקרות לי מקצת מים? סיזר! יא, נחש מי! לזה אני קורא מזון מהיר! הצילו! אני בא! תיזהר! קוי! קדימה, זפיר! תפסתי! בדיוק כאן. אוי לא. בבר, אני חייב ל... לא!
בבר, אתה לומד מהר. כן, תודה על העזרה, זפיר. אין בעיה. שמע, אני חייב לך. אתה עזרת לי, ואני צריך לעזור לך. זה חוק הג'ונגל. כל דבר. רק תגיד. עזור לנו למצוא את רטקסס. אתה משוגע. מי בכלל רוצה למצוא את רטקסס? אנחנו רוצים, הוא לקח את אמא שלי בשבי. אנחנו נציל אותה. ומי יציל אתכם? בסדר, אני הזהרתי אתכם. אתם יכולים למצוא את הרטקסס ב... בהצלחה. תודה, זפיר. למה אני תמיד מסתבך? אי אפשר להשאיר אותו ככה? בבר? מה הוא עושה? בבר! אני לא מסתכל! היי, אל תפחד! לא התכוונתי לאכול אתכם! חוץ מזה, אני צמחוני! תודה שעזרת לי. לפי חוק הג'ונגל, אני חייב לך. לדרוק! אתה כזה גיבור בבר. כן, גיבור משוגע. בואי, סלס, נמצא את אמא שלך. להתראות, זפיר. להתראות! היה נעים מאוד. לא מקשיבים. בבר, הילה בבר, פה! אני באה איתך. אם כך שניכם, באים איתי. בבר! ספיר, תפס למעלה והווה כמה סרחים! אין בעיה! יש בעיה! מישהו! הצילו! החזיקי מעמד! ידעתי שאני אטבע בסוף. זה לא יעבוד! זה יעבוד! מישהו יעצור אותנו, תן לי לדבר! אתה רק תזיז את השפתיים. לא עם הבננה הזאת בתוך הפה. מה? לא עם הבננה הזאת בתוך הפה! איפה החיילים שלהם? זה כבר יותר רציני. כן, ויש מיליון ששומרים על הארמון. מיליון? ומיליון חיילים נוספים בהמתנה. ספיר! אולי יש עשרה פחות. זיהית את הכל, נכון? אל תזוזו! זהירות, יש לה בננה! ואני מוכן להשתמש בה! עמדו במקום! הם לא עומדים במקום! בואו נזוז, מהר! אני מוכן! איך נוציאים את זה? מהר, איפה הטבא? טבא, תביא את הסולם לכאן! מהר, מהר, מהר! ניצחנו! יופי! כל הכבוד! היי, גם אני סיכנתי שם את חיי, כן? אוי, לא!
ככה.